ערב טוב, שבוע טוב. בצאת השבת הודענו על נפילתו של רב סרן במילואים, עמיסר בן דוד, זיכרונו לברכה. מפקד במילואים שנפל במהלך הקרבות בחאן יונס. אני שולח מכאן תנחומים למשפחה שלו וכל צה"ל מחבק אותה. יהי זכרו ברוך. בשעה זו כוחות צה"ל ממשיכים להילחם, הורגים עוד מחבלים ומשמידים עוד תשתיות טרור של חמאס. חמישה חודשים מאז שיצאנו למלחמה. מאז שיצאנו למלחמה, ב-7 באוקטובר. מזה כחמישה חודשים שלוחמי צה"ל נלחמים בעזה בנחישות ובאומץ לב, ומביאים להישגים גבוהים בדרך לפירוק החמאס, החזרת הביטחון לגבולות והשבת החטופים. חלק שילמו על כך בחייהם. לא היינו יכולים להמשיך ולהילחם ללא ההקרבה שלהם. ההקרבה של המשפחות השכולות ופצועי צה"ל בגוף ובנפש. אנחנו מצדיעים לכם הערב. במהלך היום הרמטכ"ל וראש השב"כ אישרו תוכניות להמשך בפיקוד הדרום. לצד המשך המלחמה אנחנו מחזקים את ההיערכות הביטחונית לחודש הרמדאן. יחד עם שירות הביטחון הכללי ומשטרת ישראל אנחנו נערכים לכל התרחישים המבצעיים ומגבירים את התיאום הבין ארגוני בכל הזירות. לצד הרצון לאפשר חופש פולחן תחת מגבלות ביטחוניות ובטיחותיות. רגע לפני הרמדאן, חמאס מונע הסכם ופועל בניגוד למה שעלה על ידי המתווכים. מנהיגי חמאס ממשיכים לעסוק רק בדבר אחד, שרידותם והתנאים שהם מקבלים. לפי המודיעין של שירות הביטחון הכללי ואגף המודיעין, חמאס אוגר ציוד ואוכל לאנשיו בזמן שאוכלוסיית עזה מתקשה להשיג. בסירובו להסכם להשבת החטופים, חמאס מונע הפסקת אש הומניטרית וממשיך להגביר את הסבל לאוכלוסיית עזה. בהמשך להנחיית שר הביטחון, ויחד עם השותפים שלנו בארצות הברית ובפיקוד המרכז האמריקאי, אנחנו מתאמים הקמה של מזח צף ימי זמני, שנועד להכניס סיוע הומניטרי לעזה לאחר בידוק ישראלי מלא. המשימה הזאת היא משימה ברורה בשיתוף פעולה בין צה״ל בתיאום מלא לפיקוד המרכז האמריקאי אנחנו נפיץ את הציוד באמצעות ארגונים בינלאומיים לאוכלוסייה הזקוקה לכך. לצד זאת נמשיך להילחם ולפרק את חמאס מיכולותיו הצבאיות. בלבנון אנחנו ממשיכים לפעול במטרה להביא למצב ביטחוני בו התושבים יכולים לחזור לבתיהם. האתגר ברור ואנחנו נחושים. אנחנו נמשיך לפגוע במערכים הצבאיים של חיזבאללה במפקדות, במחסנים לאמצעי לחימה, בעמדות, בכל תשתית שעלולה לשמש אותו ובכל מחבל חיזבאללה שיסכן את מדינת ישראל. היום תקפנו שלוש, שלוש מטרות בדרום לבנון. לצד מעמד זה ממשיכים להאיץ את המוכנות שלנו למלחמה באם נידרש אליה. אנחנו ערוכים לצאת להתקפה רחבה יותר בהינתן פקודה. חמישה חודשים עלו למלחמה חמישה חודשים שמאה שלושים וארבעה חטופות וחטופים עדיין מוחזקים בעזה. חמישה חודשים שבהם אי אפשר לחזור לשגרה. כל רגע שם בלתי נסבל. הידיעה שהם מוחזקים בתנאים קשים, באופן אכזרי ובלתי אנושי, מחייבת גם את העולם כולו לפעול. השבתם היא משימה לאומית עליונה, וזוהי חובתנו המוסרית. אנחנו נמשיך לעשות הכל. על מנת להשיב את החשטופים הביתה. שאלות? תת-אלוף הגרי, יונתן רווה מכאן 11. לאחר הודעות המוסד שחמאס אינו רוצה עסקה, למה צה"ל עדיין לא מתחיל לפעול קרקעית ברפיח? ובהמשך לזה, אנחנו מבינים שקיימות תוכניות לפעולה ברפיח. למה עדיין לא ראינו פעולות בשטח כמו חלוקת כרוזים והכנה לפינוי אוכלוסייה אזרחית? הרמטכ"ל וראש השב"כ היו יחד היום מספר שעות. היינו בפיקוד הדרום. אישרנו תוכניות יחד עם המפקדים, הסתכלנו על כל הדברים הנכונים ביותר לעשייה מבצעית ביטחונית. קבלת ההחלטות שלנו צריכה להיות לפי מטרות המלחמה. מה ישיג בצורה הטובה ביותר את מטרות המלחמה? אני לא אפרט כאן מה אנחנו נעשה ומתי. אנחנו צריכים להמשיך ולפעול כנגד חמאס ומנהיגיו בכל מקום ובכל בכל, בכל נקודת זמן ובכל מקום ברצועת עזה. או איפה שיידרש. תודה רבה.